פרק כף בית. מסע גחיזיון, מה לך אפוא כי עלית כולך לגגות, תשועות מלאה עיר הומיה, קריה עליזה, חלליך לא חללי חרב ולא מתי מלחמה, כל קציניך נדדו יחד מקשת אוסרו, כל נמצאיך אוסרו יחדיו, מרחוק ברחו. על כן אמרתי, שעו מיני, אמרר בבכי, אל תאיצו לנחמני על שוד בת עמי, כי יום מהומה ומבוסה, ומבוכה לאדוני אלוהים צבאות, בגי חיזיון, מקרקר קיר ושוע אל ההר. ועלם נשא אשפה, ברכב אדם פרשים, וקיר עירה מגן. ויהי מבחר עמקייך מלאו רחב, והפרשים שוט שטו השערה. ויגל את מסך יהודה, ותבט ביום ההוא אל נשק בית היער, ואת בקיעי עיר דוד ראיתם כי רבו, ותקבצו את מי הברכה התחתונה. ואת בתי ירושלים ספרתם, ותתצו הבתים לבצר החומה, ומקווה עשיתם בין החומותיים למי הברכה הישנה, ולא היבטתם אל עושיה, ויוצרה מרחוק לא ראיתם. ויקרא אדוני אלוהים צבאות ביום ההוא לבכי ולמשפד, ולקורחה ולחגור סק. והנה ססון ושמחה, הרוב בקר ושחות צון, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו, כי מחר נמות. ונגלה ואוזני אדוני צבאות, אם יכופר העוון הזה לכם עד תמותון, אמר אדוני אלוהים צבאות. כה אמר אדוני אלוהים צבאות, לך בו אל הסוכן הזה על שבנה אשר על הבית. מה לך פה ומי לך פה, כי חצבת לך פה קבר. חוצבי מרום קברו, חוקקי וסלע משכן לו. הנה אדוני מטלטלך טלטלה גבר, ועותך עתו, צנוף יצנופך צנפה, כדור אל ארץ רחבת ידיים, שמה תמות ושמה מרכבות כבותיך, כלון בית אדוניך. והדפתיך ממצבך, וממעמדך יהרסך. והיה ביום ההוא, וקראתי לעבדי לאליקים בן חלקיהו, והלבשתי וכותונתך, ואבנתך אחזקנו, וממשלתך אתן בידו, והיה לאב ליושב ירושלים ולבית יהודה. ונתתי מפתח בית דוד על שכמו, ופתח ואין סוגר, וסגר ואין פותח. ותקעתי ויתד במקום נאמן, והיה לכיסא כבוד לבית אביו. ותלו עליו כל כבוד בית אביו, הצאצאים והצפיעות, כל כלי הקטן, מכלי האגנות, ועד כל כלי הנבלים. ביום ההוא נאום אדוני צבאות, תמוש היתד, התקועה במקום נאמן, ונגדעה ונפלה ונכרת המסע אשר עליה, כי אדוני דיבר.